שלום צופים, כאן עמית, וברוכים הבאים לעוד סרטון של הפרלמנטום, אני פה עם דוד. מה זה הפתיח? טוב, אז אתה אומר משהו. רציתי תצעק משהו כזה. שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוף. ככה, נעשה את זה. יש משהו אחר, טוב, יאללה, תעשה אתה. שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של ביג בוף, מדבר דוד. ואנחנו בפרלמנטום, אנחנו הולכים לעשות משהו מגניב. טוב, אז מה קורה, עמית? שלומי מצוין. טוב, הכנת לי פרויקט, אתה צריך את עזרתי במשהו? אני צריך קצת את היכולות שלך. אני אשמח לעזור לך, כי הובטח לי איירון חינם. נכון. קדימה. בעצם מה שאנחנו נעשה היום זה חוות איירון גולמס. איירון גולמס. לאחרונה אנחנו מתחרפים עם החוות, תראה, זה ה-PFC שהתחלנו, ולא התקדמנו. הבטחנו שנסיים אותו עד 2020, אז יש לנו עוד כמה חודשים. אבל נראה שהוא עובד. רגע, אין לנו חודשים, יש לנו חודש ממשהו. טוב, לא משנה, בוא. יאללה. עזוב את זה, שהצופים ישכחו. לאן אנחנו הולכים עכשיו? אנחנו צריכים רילס, אמרת, לא? כן. אוקיי, סבבה. אז יש לי מקום טוב שאפשר להסיק ממנו רילס. בוא איתי. אני מצליח. בוא אחריי. לבית של חידו. כן, של חידו. זה המקום הכי טוב להסיק רילס. ניסיתי לנחות ולפתוח את הדלת תוך כדי. יאללה. לא נגמר טוב. טוב, בוא נראה, רילס, חידו, איפה אתה מחביא רילס? בוא, תעזור לחפש, איפה אתה? אני ממש מאחוריך. הנה. אולי אין לו? בוא ניקח ברזל פשוט. לא, לא רוצה להיות כדי כך מרושע. טוב, אין לו רילס, קח ברזל, יאללה. טוב. בוא נגמור את זה מהר בזו. יש פה הרבה ברזל. אני לא זוכר איך מכינים רילס. רילס זה ברזל בצדדים במקל באמצע? אוקיי, אז צריך גם לקחת עץ. עץ יש, לא, היה לי, רגע. תן לי לבדוק. לקחתי כבר מחבי עץ בפרק הקודם. תן לי רגע לנסות לבדוק אם יש לי. וכל מה שאנחנו לוקחים לחידו יחזור אליו אחר כך. כל מה שאנחנו לוקחים לחידו יחזור אליו? בטח, כן. למה לא? ניתן לו הנחה, ניתן לו 5% הנחה מהחנות. נשמע עסק טוב, יאללה. או, יש לי פה 45 רילס. תביא אותם. תביא גם קצת עץ. אוקיי, הנה, יש לי פה 27 עץ. מה עוד יש לי? זהו. טוב, יאללה, אני בא אליך. אני אחכה לך באזור איפה שהחווה תהיה. סבבה. אוקיי, החווה, אמרנו, תהיה ליד הארנה שם. כן, ליד הזירת סנדסטון הזאת. אנחנו צריכים להתרחק כדי שזה לא יתנגש עם הוויליג' שיש לנו פה בעיר. בתלת השלום יש ויליג'. נכון. זה נחשב ויליג'. כל המכניקה פה זה שיהיה זומבי ויהיה וילג'ר. הוילג'ר יפחד מהזומבי, אז הוא יזמן לעצמו איירון גולמס, להגן על עצמו. הוא יחרבן איירון גולמס מפחד. נכון, ואנחנו נהרוג את האיירון גולמס האלה. מה אתה אומר? מה עושים? תסביר לי. יש ריילס, אוקיי, יש כל הברזל פה. מה זה? אוקיי. טוב, ריילס זה בסוף, לא, כי בינתיים אפשר להתחיל לבנות את זה. אנחנו נתחיל לבנות משהו באוויר, כך סטון בריק. את כולם? כן, כך. פה שלוש סטאקים, אתה בטוח? לא, כך סטאק אחד. אתה אומר לי לקחת, אני לוקח. טוב, יודע מה? יהיה כאילו שני תעלות מים, אחת מול השנייה, אז אני אבנה פה ואתה תבנה מולי שם. אוקיי, אתה תבנה, אני אעתיק ממך. רגע, מה מרחק ביניהם? אמור להיות 7, ואז עוד איזה 3, 3 פעמים. רגע, אנחנו עושים את זה בגובה הרצפה? למעלה. טוב, אז אני אעתיק 7 אמרת? 7 בלוקים בינינו? לא 7, זה המרחק של מים בדיוק, ועוד איזה 3 באמצע אם אני לא טועה. טוב, אז אנחנו נבנה את זה זריז. נכון. ואחרי זה נביא את הוויליג'רים, שזה החלק הקשה. אוקיי, אז עשינו פה את המבנה המגניב הזה. הראשי. עכשיו נשאר לנו מה, לעשות כלוב לזומבים? בלהביא את הזומבים. נכון, וגם לוויליג'רים. וצריך לשים לזומבים ניים טאגים. יש לי שתות ניים טאג מאוד מיוחד. תראו אותו אחרי זה. בוא תראה לי איך עושים את הכלוב. יאללה. אוקיי, איפה, אז איפה עושים כלוב, אותו? שים אותו פה. שהוא כאן כזה. אני לא חושב שזה יחזיק זומבי, עמית. לא, זה לוויליג'רים. אז איפה, זה הכלוב לוויליג'רים. אז איפה הזומבי אמור להיות? בוא עוד מעט לילה, בוא נתפוס זומבי. את רוצה לתפוס זומבי עכשיו? אני רוצה לתפוס זומבי, תראה עוד מעט לילה. בוא נבנה לו כלוב קודם. בוא נקלע אותו באיזה חור מתחת אדמה, ואז... סבבה. אז רגע, אז בוא נגיד, נשים אותו פה בינתיים. אני עושה לו כלוב יפה כזה. נבנה. נשים לו הגנה מהשמש גם. בוא נעשה לו גג. זה הכלוב המקצועי שלנו. רגע, אני אעשה את זה אפילו יותר נמוך. אוקיי, אני מקווה שנוכל להביא אותם בלי להרוג אותם יותר מדי. אוקיי, אלא מתחיל להיות לילה. אתה מוכן? ציידי הזומבים. יאללה.
let's go. רגע, עדיין לא לילה לגמרי. יש פה אחד עם שריון. שניים עם שריון. מה, הוא נשרף אבל, רגע, אני לא רוצה את ההוא השרוף. הנה, אלה טובים. רק אני ארוג את הלא טרי. יאו, שמן. אלה מעניינים. אוקיי, תביא אותם לזה. כן. רק תיזהר שלא נשים את אותו נאמטג על... נכון. אז שלי, האחד עם הזהב נגיד. אוקיי, אז שלי עם הלדר, לשים מעכשיו. לא, בוא נכניס אותם קודם לזה. קדימה, זומבים. עכשיו תברח, תברח, תברח. איך נברח? תברח, רוץ לפה, רוץ לפה. אוקיי, תודה. מה, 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 מה? אוקיי, הצלחנו. אוקיי, יאללה, שים, נעים תגע למוזב. אני על הזהב. אוקיי, המושך. זהב לטובוף. מה זה? זה אחלה. לזומבי. זה הזומבי המפרסם. כשהוא היה חיי, הוא היה החיי מיתוג של הערוץ שלי. טוב, יאללה. טוב, עשינו את זה. את האמת, הייתי בטוח, זה ייקח לנו כל הלילה. כי אם הוא ילך לישון, יש עליי שלוש מיטות. אנחנו נישן ככה, כי זה הכי נוח. חד מעל השני. אוי, אי אפשר לישון פה. בגלל סבתו טובוף והמושך, עמוס שך. טוב, יאללה, שים מיטות. אוי, יש פה גם זומבים. מה, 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 מה? אל תוציא אותנו מהמיטה. לילה טוב. אוקיי. אנחנו פה, באים אלינו. אוקיי, בוא, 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 תמשיך. תמשיך עם הכלוב, כן. מה שלומכם? הכל בסדר שם? נהיה לי קצת עצבנים. הם רעבים לאוכל קצת. זה טוב, הם לא ימותו כשנוציא אותם ביום, אז... נכון, זה טוב. יש להם כסדות. טוב, קדימה, אתה תמשיך עם הכלוב שלך? לא יודע מה אתה עושה פה, זה נהיה כמו... אני גם לא בטוח מה אני עושה. חלקים של טטריס, מה אתה עושה פה. אבל אני סומך עליך, יאללה, אז תעשה את זה, ונמשיך. אוקיי, אז עשינו את ה... מה? הבנת אותי. אוקיי, אז עשינו את הכלובים האלה. בוא תסביר לי בעצם מה זה. אז פה הכלוב השמאלי זה כלוב של זומבי. פה זה זומבים? כן, ופה זה כלוב של וילג'רים. זה לא נראה כמו כלוב כל כך, רגע, בוא נתקרב לזה. איפה כל הסקאפולדים? אין לי יותר. כולם אצלי. טוב, בוא נראה. אוקיי, אז הווילג'ר, אני מניח הוא יהיה פה. נגיד אני וילג'ר. כן. אני יכול לברוח, מה? יכול לברוח? אנחנו נטפל בזה, אל תדאג. אולי הווילג'ר לא, אבל אני יכול לברוח. ו... הזומבים יהיו כאן, אנחנו נכניס אותם ככה, נכון? טוב, יש לי פה ריילס, אין לי פאוור ריילס. אז בוא נכין. אז בוא נלך, צריך גולד בזה. רגע, יש לי פה גולד. אל תסתכל על הארנק שלי רגע. כן, יש לי פה גולד, אוקיי. Oh my god. לא, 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 לא להסתכל. טוב, יש לי בלוק של גולד פה. היה לי פה סטאק של גולד, לא משנה. אוקיי, אז פאוור ריילס, זה היה ככה, ככה. יש לך גם רדסטון? יש לי רדסטון, הנה עשיתי 6. אוקיי, יאללה, יש לנו פאוור ריילס 6. אנחנו צריכים בעצם להעלות את הזומבים לכאן. נכון. אין לי מושג איך נעשה את זה. נעשה את זה בזהירות. לאט או בזהירות. בוא נראה, בוא נעשה לפה עלייה כזאת. תזכיר לי להוריד אותה אחרי זה. לא, זומבים לא צריך... זומבים נמשכים אלינו. פשוט נמשך אותם אלינו, נעשה. אבל איך תביא אותם? לא, זה יהיה בלגן. אתה תיכנס לפה, ואיך תצא. זהירות. לא, אז בוא נביא אותם בריילס יותר קל. רק צריך לשים את שתיהם במיינקרטים. יאללה, נעשה ריילס. זה כבר תשתית לריילס של הווילג'רים. לא, תשתית פחות, כי הם פה ליד, אבל. נכון. טוב, אני אעשה שתי מיינקרטים, אני אעשה פה כזה, שים לב. אתה יודע מה אפשר לעשות? אפשר להגיע, תסתכל. אפשר, זה יעבוד, זה יעבוד. פשוט תשחרר אותם, נעמוד פה כזה. נו, הם לא ייכנסו, למה שהם ייכנסו? כי הם רוצים להתקרב אליך. אני משחרר אותם. לא, לא, אבל לא ייכנסו לכאן. אם אתה עומד שם למעלה? כן, כן, הם ייכנסו. הם יישארו כאן, נראה לי. ייכנסו, הם ייכנסו. אוח עליי. הם יפלו ב... וואו, וואו, תראה מה הולך שם. יש שם אספה. תראו אותם? כן. תהרוג אותם? יהיה לנו רייד אחרי זה. אני רוצה להעיף אותם. טוב, דוד, אני מביא את הזומבים. אני חושב שצריך לשים אותם במיינקרטים. זה יהיה סיבוך. אני חושב מה שאתה עושה, טוב, תנסה, אבל אם אתה לא מצליח, אני אסתכל עליך, שם אותם במיינקרטים. אוקיי, יאללה, יהיו חופשיים. רגע, תעצור אחד, שתחזיר אחד, לא יודע. איך אני אחזיר אותו? צריך להרביץ. בוא, הוא לא בא, אוי, הנה, הוא בא, הוא בא. סבלה טובוף, בוא איתי. בוא, הנה, מושך. בוא, בוא, הוא נכנס. אוקיי, קלטתי את סבלה טובוף. סבלה טובוף, תשאר פה. קדימה, עמית, הוא נכנס? הוא לא נכנס. עוד שנייה, עוד שנייה. לא, הוא לא ייכנס. הנה, כנס, רגע, לא. לא נכנס, אמרתי לך, הוא לא ייכנס. אז יודע מה, בואו פשוט. כן, כן, ננעל אותו בפנים. אוקיי, ניסיון 2. הוא לא הכי מבריק. הוא אידיוט, הוא אידיוט קצת. זה לא הזומבי הכי מבריק ב... לא, זה אידיוט הוא. הוא הולך לעמוד בסוף. אוי, זה בסה, זה בזבוז של ניימטאג, אוקיי, פשוט. קדימה. לא, זה יבוא לפה, לא. מה אמרתי לך? יאללה, צדקת, יאללה. אוקיי, טוב, תן לי, עכשיו בשיטה שלי. תצחק איתו קצת בינתיים. בואנה, בואנה, אידיוט. צחקו, צחקו ביחד, רגע. רגע. אני מארגן פה מתקן לחידה, הנה, תביא אותו לכאן. אוקיי, סבבה. מה, לחדת אותו לגמרי. אז חכה רגע, בוא נעשה ככה. רצית ש... כן, תביא אותם, תביא אותם. אוקיי, שניהם, אוקיי, יאללה, בואו, בואו, מפגרים, בואו. תנסו. אוי, הנה, אחד, אחד, אופה. אני מקצוען. קדימה, עכשיו יבוא איתי בשורה, אחד אחד. אופס, רגע, אתה לא, אתה תשאר שם. רק אחד צריך. כן, בוא נביא את סבלה טובוף, הוא הכי טוב. אוקיי. לא, לא יודע, נראה לי השריון של המושך מיד אחרת, אבל... לא, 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 שריון זה סתם. ומתחיל להיות לילה, מהר, מהר, מהר. רגע, חרקתי קצת. ככה,
ככה, אוקיי, עכשיו פה, תורה הבאה. רגע, רגע, אני עושה פה אחד למטה. פה צריך, כן. אוקיי, אלא יש לנו את זה. בוא ננסה. קדימה, סב לטובוף. רגע, רגע, עצור רגע, עצור רגע. אני רוצה להיות למעלה, לראות זה קורה. אוקיי, הוא בא, זיזר, הוא בא. הוא בא, הוא בא. אוקיי, עכשיו, תסגור, תסגור ותשבור את ה... טוב, אני שובר את המיינקארט. איך אני... אפשר פה מהצד... אוי, לא, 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 לא חייב לשבור כרגע. רגע, אפשר, אפשר מכמה. אני רוצה לשבור את המיינקארט, אבל אני רוצה אותו. אני לא יודע, צריך. הוא של, הוא שלי. רגע. אני מתקנצן על מיינקארט, אה? טוב, יאללה. אני מתקנצן על הכל, מה? איך, איך הגעתי להיות עשיר כמו שאני? בלי בית. אופה. מה? לא, הוא יצא. לא, הוא השתחרר. מה? הוא עומד שם פשוט. רגע, מה? תשים עוד רייל. רגע, תשים עוד מיינקארט. רגע, רגע, אל תעיר אותו. לא צריך כלום, לא צריך כלום. אוקיי, לא משנה, זה עצמי. כנס, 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 כנס. אוי, הטורנס שלי פגע בו. לא, זוז רגע. תחזיר את הבלוק, יש לך בלוק? רגע, אוי, אני צריך... זוז רגע, זוז. זוז, זכוכית, שים זכוכית. לא משנה. טוב, עוד פעם, מחדש. כנס, כנס למיינקארט. כן, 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 כל תוכנן מראש. אתה אומר להשאיר אותו במיינקארט? אני לא יודע אם זה יעבוד אם זה בתוך המיינקארט. בוא פשוט נעשה ככה, ככה, ועכשיו הוא לא יקפוץ החוצה. אז רגע, תשבור את המיינקארט? כן, נעשה. לא יודע, אולי יש תגר, אולי הוא קסום. אוקיי, הוא בפדר, הוא בפנים. אוקיי, אלא יש לנו אחד, יש לנו צוות טובו. רק לקח לנו חצי שעה, כמה לקח לנו? יותר מדי. יאללה, לזומבי יבוא. אל תרוס את זה, כי זה אחר כך ישתמש לווילג'ר. אוקיי, עכשיו, כאילו אם יש לך מספיק ריילס. יהיה אחר כך צריך להעביר אותם כל העיר. נכין, נכין עוד אחרי זה, יאללה. טוב, עכשיו פה. איך נשבר לו הקסדה הזה? שים בלוקים עליו ונחכה ללילה. בינתיים נעשה את התפקיד. יש לו, שמתי לו גג שלא יסתרף. לא, זה לא מספיק, לא? מה? מה, הנה מספיק. טוב, הוא לא יזוז, יאללה. איך הוא יזוז? מסכן, הוא כאילו. בוא נלך להביא את הווילג'רים. אני רק אכין את זה. אוקיי. בסדר, זה מוכן לבינתיים. אחרי זה נחבר את זה שלא יסתרף לנו עכשיו, מסכן. טוב, עכשיו מה שנעשה זה רייל, איך קוראים לזה? שביל ענקי של רייל עד לאיפה שהווילג'רים שם. זה יהיה עצום. כנראה נסיים עוד חודש. אז אתם בשבילכם זה יהיה בשנייה, אז אני אעשה קאט מגניב. אוקיי, בזה לקח כמה? שעה? יותר מדי זמן. שעה ומשהו. ויש לנו את טריל הענק הזה שמגיע עד לחווה שם הרחוק. אנחנו צריכים עכשיו להביא עם המכשיר הזה שעשית פה. את הווילג'רים מתלת השלום, ועד לחוות האירון שם. אתה... רגע, חכה, אז אני רוצה שאני אעלה. הנה, הוא עולה. רגע, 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 איפה? וואלה, וואלה, וואלה. רגע, רגע, אני צריך לשים את ה... שים, כנס, יאללה. שלא ירד למטה, רגע. אם הוא ירד למטה, הוא מת. כנס, נו. אוקיי, זהו. כמה שימות. הוא יחנק. כנס, לא, לא, לא. כנס, כנס. לא, למה זה עולה? הוא לא רוצה, הוא לא רוצה. הוא עושה לא כזה. כנס. טוב. יופי. השני גם בא, השני גם בא, רגע. רגע, אין לי עוד מיינקארט. חכה, כרגע. אוי לא, הוא יברח, הוא יברח. צריך בוט. תביא אותו, תביא אותו לפה. מה? מה? מה עושה? הוא רוצה לקנות מבוגו. לא, שלא ייכנס. תעוף, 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 תעוף. רגע, למה לא סגרת למטה? כדי שלא יבוא עוד. רגע. אין עוד, אין עוד. טוב, תביא אותו. איך אני אביא אותו? לא יודע. רגע, אני אכין. לא. אני אקח את המיינקארט. תביא בוט, יש לך בוט? לא, אין לי בוט, אבל... רגע. אין לי עץ גם. תפסיק לזוז, נו. מהר, כנס. לא, תביא אותו למעלה. תעלה למעלה. אני אקח פה שני עצים. תעלה. בוט. למה לא עלי? קח את העץ הרגע, לקח את העץ הרגע? לא. לא יודע, חכה רגע. יתפס אותו. תפסיק לזוז, הוא בורח לנו. הנה, אני תפוס אותה עם סירה. אל תדאג. אתם לא תתפסו אותי בחיים. אתה מה סתירה יעזור לך, אתה צריך להעביר אותו אחרי זה למיינקארט. זה בסדר, זה בסדר. בוא הנה, בוא הנה, וילג'ר איתי. לא, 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 אל תשים אותו בדרך, חכה, חכה. לא, הנה, הנה, הנה. לא, שיט, אני מלץ. רגע, נעלמה לי הסירה. איפה הסירה? אוקיי. היא אצלי. כנס, כנס, לא. רגע, בוא ניתן לו לעבור. נסונה וילג'רים. הנה, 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 הוא מתקדם. יופי, יופי. רגע, הוא בא, הוא בא לאזור. לא, ואז הולך לדלת. לא, תעזוב את בוגו. מה, אני תפוס אותו כאן? תפוס אותו כאן, יאללה. לא, כנס, למה אני נכנס? לא, יו, הוא לא מפסיק. כנס. טוב, הוא יצבן אותי. מה? לא סבלתי אותו יותר. טוב, סדר. הוא ממש יצבן אותי. עוד אחד. אני סניתי אותו, אני עומק לי, רגע, בוא נראה שהוא ששלחנו, בוא נראה שהוא ששלחנו הגיע. אנחנו לא סתם פה, אני הולך. בסוף הוא הרג אותו, זה זומבי או משהו, אוי, זה יכול לקרות. הזומבי? אוי, לא, לא, בעצם יום עכשיו, לא ירוג אותו זומבי. כן, אבל בוא נשים אותו בכלוב כבר. אתה חושב שהוא הגיע כבר? יש סיכוי. אוי, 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 אוי. נפלתי לשיחים. או שהוא טבע במים בדרך או משהו. מה הסיכויים שהוא הגיע? לא, לא, לא טבע, הוא לא טבע. בוא נראה, אנחנו נראה אותו שם, נכון? הנה הוא פה, הוא הגיע לכאן, הוא הגיע. לא, אל תחזור. מיי מן. בוא נעיף את זה. אוקיי. עוד שנייה הוא חזר. אוקיי. וילג'ר ראשון, הבאנו לפה. צריך עוד שניים. אבל רגע, פה כדי שהם ייכנסו, צריך לעשות להם איזה עלייה כזאת. לא, גם להם. אוקיי, טוב, יאללה. אני אביא אותו. סדר לו עלייה, אני אדחוף אותו פנימה. צריך פה קצת פאוורד. אוקיי, רגע, פה אי אפשר. דחפתי אותך? מעיס את כל זה ימינה, רגע. למה ימינה? כי אי אפשר אחרת לסובב שם.
אוקיי, הנה, ככה. טוב, משה, נקרא לו משה. רגע, כן, תחתית לו אנרגיה קצת. אתה יכול גם ידנית לדחוף אותו. טוב, קדימה, משה, כנס. קדימה, משה, אתה מסוגל. אתה מסוגל? לא, לא, שיט. משה, כנס. טוב, תשאר פה בינתיים. שים לו עוד פאוור. לא, לא כזה. אוקיי, עכשיו צריך לשבור לו את הזה. הוא השתגר החוצה, יש לי תחושה. רגע, רגע, רגע. פול פנימה, בבקשה. אני לא חושב שיפול. לא חשבנו על זה עד הסוף. אוי, הרסתי משהו. אתה רוצה להפיל אותו? לא? לא. לא ככה. להפיל אותו, התכוונתי לדחוף. אוקיי, כנס, כנס. שלך, שלך. סגור, סגור את זה, סגור את זה, מהר. אוקיי. אוקיי. זה אחד, צריך עוד שתיים ועוד שלוש שמה. אוקיי, זה ייקח שנתיים, עוד שנתיים. טוב, עברו שנתיים מאז שעשינו את הריילס האלה, ייקח עוד שנתיים להביא אותם. אז אני אעשה עוד קאד מגניב כדי שאתם לא תצטרכו לסבול ביחד איתי. ויאללה, נחזור בקרוב. ולאחר, כמה? שנתיים עכשיו? מיליון שנה. זה שלוש שעות. אני לא יודע, לקח יותר מדי זמן. הופיע פיירון גולם, אמנם במקום הלא נכון. אבל אני קורא לזה הצלחה. הופיע היום גולם. גם אני קורא לזה הצלחה. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לחצוב פה הכל מסביב. אפילו אפשר לשים סלאבים, אתה לא חייב לחצוב. אפשר לשים הכל סלאבים פה מסביב, כדי שלא הופיעו הגולמים במקום שלא צריכים, והם יופיעו שם למעלה, ייפלו לחור, והכל טוב. ואנחנו נצטרך לעשות תחנות איירון שלנו, תאמת של עמית. בפרק הבא אני מקווה שזה יעבוד. טוב, אתם מכירים אותי, אני אוהב להשאיר תוכניות באמצע, ולהשאיר אתכם במתח. אז זהו, נסיים את הפרק, מקווה שנהנתם. תיתנו לייק, תודה לעמית, תודה לכל מי שצפה. כנסו לחנות החולצות והמרץ', תקנו משהו מגניב עם עיצוב מגניב לערוץ. פשוט כבר למטה, תקעו בטוויטרים. יש לך טוויטר? כן. מה הטוויטר? משהו. זה הרי מאחוריך? תודה לך. בכל מקרה, מקווה שנהנתם, ויאללה נתראה בפרק הבא. יאללה ביי. יאללה ביי.